בחודש אוקטובר מציינים ברחבי העולם את חודש המודעות העולמית להגנת סייבר, כתזכורת לציבור הרחב ולארגונים על החשיבות שבהגנת סייבר. התחיל כיוזמה של ממשלת ארצות הברית לפני 23 שנה וממשיך עד היום, כשבמקביל ארגונים וממשלות רבות ברחבי העולם מאמצות את המנהג הזה. יש סיבה טובה לפעול להגברת המודעות לסייבר דווקא באוקטובר. באופן מסורתי, חלק ניכר מפריצות הסייבר וההונאות באונליין מתרחשות בחודשים נובמבר-דצמבר. כדאי להעלות את מודעות הציבור ולהקטין את הסיכון הכרוך בכך. שנה שעברה תכנן מערך הסייבר הלאומי של ישראל מגוון של פעילויות לחודש זה, שלמרבה הצער לא יצאו לפועל בשל המלחמה. גם השנה לא מתוכננות בישראל פעילות כחלק מהחודש, אבל בשנת 2025 יצוין השבוע הלאומי לגלישה בטוחה ברשת תחת הסלוגן מתחברים על בטוח בשגרה ובחירום בתחילת חודש פברואר. בינתיים אפשר לחזור על 4 ההמלצות המרכזיות של סוכנות הסייבר סיסה, להשתמש בסיסמאות חזקות, להפעיל לימוד דו-שלבי, לזהות ולדווח על פישינג ולעדכן תוכנות בזמן. בברכת חודש סייבר מועיל.